שלום, תודה שחזרתם אליי. אתם מאמינים? הגענו לסרטון האחרון של הקורס. בואו נתחיל. התיאוריה, כמו שעשיתי בסרטון הקודם, אני פשוט מריצה לכם אותה מהר. אתם מוזמנים לעצור אם אתם צריכים, לקרוא אם אתם צריכים להתרענן. מקווה שבשלב הזה אנחנו כבר זוכרים את הכל בעל פה. והנה התרגיל הראשון. שימו לב, W מוכל ב-RNN תת מרחב, כך שלכל שתי מטריצות A, B ב-W מתקיים A כפול B גם שייך ל-W. במילים אחרות, W הוא תת מרחב של המטריצות הממשיות מסדר N עליהן שסגור לכפל. תתי מרחבים סגורים לחיבור ולכפל בסקלר. זה תת מרחב שגם סגור לכפל. הוכיחו שאם A שייכת ל-W הפיכה, אז A-1 גם שייכת ל-W. שימו לב מה כתוב כאן. התרגיל הזה אומר, תוכיחו שאם יש לכם תת מרחב של מטריצות ריבועיות שסגור לכפל, ובפנים יש מטריצה הפיכה, גם ההופכית שלה נמצאת ב-W. תחשבו רגע, אתם מכירים מין תת מרחב כזה שסגור לכפל? הנה דוגמה, מטריצות אלכסוניות. תת מרחב של המטריצות הן עליהן? כן. אם לוקחים שתי אלכסוניות, כופלים, מקבלים אלכסונית. זה אומר, מה שכתוב כאן אומר, שאם אני אקח מטריצה A ב-W הפיכה, כלומר מטריצה אלכסונית הפיכה, כתוב כאן שההופכית שלה גם היא אלכסונית, כי גם היא נמצאת ב-W. וואו. הנה עוד דוגמה. תחשבו על W להיות המטריצות המשולשות עליונות. כתוב כאן, A, B שייך ל-W, שתי משולשות עליונות, אז גם A כפול B שייך ל-W. מטריצות משולשות עליונות סגורות לכפל. לכן, מה שכתוב כאן, זה שאם ניקח מטריצה, הפיכה ב-W, משולשת עליונה ב-W, ההופכית שלה גם היא ב-W, כלומר ההופכית שלה משולשת עליונה, גם היא תהיה משולשת עליונה. וואו, איזה כוח יש לה תרגיל הזה ברגע שאנחנו מכניסים משמעות. לעומת זאת אגב, W לא יכול להיות מטריצות סימטריות, כי מטריצות סימטריות לא סגורות לכפל. סימטרית כפול סימטרית, היא לא בהכרח סימטרית. ממש מדהים כמה כוח שיש לתרגיל מספר 1. עכשיו בואו נוכיח שזה נכון. והנה הפתרון. אתה שואל אם גם זה קשור לערכים עצמיים? מסתבר שכן. תראו כמה שאלות. אנחנו לא רואים מול העיניים ערכים עצמיים, ועדיין בשביל לפתור אותן צריך ערכים עצמיים. מזל שלמדנו את זה. והנה הפתרון. תכף תראה איפה הערכים העצמיים צצים. לפי הנתון אנחנו יודעים שאם A שייך ל-W, סגור לכפל, ולכן מיידית כל חזקה של A גם היא נמצאת ב-W לכל K טבעי. A בפנים, אז A כפול A בפנים, אז A כפול A כפול A בפנים. כל חזקה טבעית גם היא בפנים. אבל רגע, אנחנו יודעים ש-W תת מרחב, ולכן הוא סגור לחיבור ולכפל בסקלר. במילים אחרות, כל צירוף ליניארי של חזקות A, גם הוא יימצא ב-W. חזקות טבעיות של A, צירופים ליניאריים, מזכיר לכם משהו? בוודאי. בואו ניקח את A ב-W, להיות הפיכה, ועכשיו חזקות טבעיות מיידית מוביל אותנו למשפט קיילי-המילטון ולתכונות של פולינום אופייני. אם כך, עבור מטריצה הפיכה, לפי משפט קיילי-המילטון ותכונות הפולינום האופייני, שימו לב מה אנחנו מקבלים. נכתוב פולינום אופייני, נציב את A, נקבל 0. אבל A הפיכה, זוכרים מה אנחנו יודעים על A הפיכה? ש-A0 שונה מ-0. ולכן אני יכולה מהשוויון הזה לבודד את I. תעבירו את מינוס A0i לצד שני, תחלקו במינוס A0, והנה מה מקבלים. מינוס 1 חלקי A0 כפול הצירוף שנשאר. קיבלנו צירוף ליניארי של חזקות טבעיות של A. ולכן גם הוא ב-W. במילים אחרות, גם I שייך ל-W. אם כך, כל צירוף ליניארי של חזקות A ו-I גם הוא ב-W. מכירים מישהי שהיא צירוף ליניארי של חזקות A ו-I? כן, כבר ראינו את זה. A-1 היא כזו.
ראינו כבר ש-a מינוס 1 היא פולינום ב-a ממעלה לכל היותר n מינוס 1. כלומר, את a מינוס 1 אפשר היה לכתוב, תזכרו בסרטון שראינו על מטריצות הפיכות, של מינוס 1 חלקי 0, והנה מה שבפנים זה ה-a מינוס 1, פולינום ב-a ממעלה לכל היותר n מינוס 1. רגע, אם כך, מה קיבלנו? בדיוק מה שרצינו, שגם a מינוס 1 שייכת ל-w. בואו נעבור לתרגיל השני. יש לנו a מטריצה ממשית מסדר n על n לחסינה. זכרו, נתון שהיא לחסינה. מעל הממשיים. הוכיחו או הפריכו כל אחד מהסעיפים הבאים. בואו נראה מהם הסעיפים. הנה הסעיף הראשון. אם a בשלישית שווה ל-a, אז RA שווה לטרייס A. a בשלישית שווה ל-a, האם נכון או לא נכון שהדרגה שווה לעקבה? טוב, בואו ננתח את זה רגע. מה אתם חושבים? הנה הפתרון. הטענה לא נכונה. איך נמצא דוגמה? בואו נראה. אנחנו רוצים להבין איזה סוג של מטריצות לחפש, כי אנחנו לא רוצים עכשיו להתחיל לבדוק דוגמאות ולקחת מטריצה A ולהעלות אותה בחזקת 3. אז בואו נראה. ניקח למדה ערך עצמי, ממשי, כי כתוב לחסינה מעל הממשיים, ואומר שהערכים העצמיים הם ממשיים, אז הנה למדה ב-R, ממשי, ערך עצמי, עם וקטור עצמי V שונה מ-0. מה אנחנו יודעים? A שווה ל-A בשלישית, לכן AV שווה A בשלישית V. רגע, זה למדה V וזה למדה בשלישית V, זוכרים? ולכן אנחנו מקבלים למדה V שווה ללמדה בשלישית V. בואו נעביר אגפים, נוציא V החוצה, נקבל למדה בשלישית מינוס למדה כפול V שווה ל-0. אבל זה סקלר וזה וקטור, ואנחנו יודעים שזה וקטור עצמי, ולכן V שונה מ-0. סקלר כפול וקטור שווה 0, או הסקלר 0, או הוקטור 0. הוקטור לא 0. מה נשאר? שהסקלר הוא 0. למדה בשלישית מינוס למדה שווה 0. מה זה אומר? זה אומר שלמדה, כלומר ערך עצמי של A שמקיים את A בשלישית שווה ל-A, חייב להיות שייך לקבוצה 0, 1, מינוס 1. כי אלה הם המספרים היחידים שיקיימו את התנאים שראינו למעלה. לכן למדה הוא אחד המספרים 0, 1, מינוס 1. אז אתם מחפשים מטריצה לחסינה, שהערכים העצמיים יהיו או 0, 1, מינוס 1 בתוך הקבוצה הזו, ובנוסף A בשלישית שווה ל-A. עכשיו אנחנו כבר יודעים איך למצוא דוגמה נגדית, יודעים מה לחפש. לכן ננסה לבנות אחת כזו שהיא לחסינה, ניקח כבר אלכסונית, ונדאג שהעקבה והדרגה לא יהיו אותו דבר. למשל, בואו נחפש מטריצה כזו וניקח שהערכים העצמיים יהיו בקבוצה הזו, והעקבה והדרגה לא יהיו אותו דבר. הנה, למשל, אני אקח את A להיות 1, 0, 0, מינוס 1. האם היא לחסינה? לחסינה, היא כבר אלכסונית. הערכים העצמיים באמת נמצאים בקבוצה שלנו. לכן, גם קל לבדוק שאכן A בשלישית שווה ל-A. מה זה A? הנה. מה זה A בשלישית? באלכסונית, לעלות בחזקת 3 את אברי האלכסון. 1 בשלישית זה 1, מינוס 1 בשלישית זה מינוס 1, קיבלנו A בשלישית באמת שווה ל-A, A לחסינה עומדת בכל התנאים, אבל מאוד קל לראות שטרייס A זה 0, ואילו RA זה 2. לא מתקיים. נעבור לסעיף הבא. שוב אותם נתונים, המטריצה A לחסינה מעל R, ואנחנו רוצים להוכיח או להפריך את הסעיף הבא. ב' A בשלישית שווה ל-A, אותו נתון כמו קודם, הפעם שואלים אותי, האם RA שווה לטרייס A בריבוע? לא טרייס A, טרייס A בריבוע. קודם היה, RA שווה לטרייס A? לא. RA שווה לטרייס A בריבוע. מה אתם חושבים שיצא הפעם? הפעם זה נכון, בואו נראה את ההוכחה. אז כבר ראינו בסעיף הקודם, מאחר וזה היה תלוי רק בנתון ובלכסון, אנחנו יודעים שלמדה ערך עצמי, חייב להיות שייך לקבוצה 0, 1, מינוס 1. עכשיו אנחנו יודעים שהיא לחסינה. זה אומר שהיא דומה למטריצה אלכסונית. זכרו, אנחנו מנסים להוכיח. לכן צריך לעבוד באופן כללי. A לחסינה דומה לאלכסונית. בואו נסמן אותה ב-D, שיהיה לנו קל לעבוד. ואנחנו יודעים
שבאיברי האלכסון של D יש ערכים העצמיים, ולכן האלכסון של D זה המספרים 0, 1, מינוס 1. לא יודעת מי משתתף, לא יודעת מי לא משתתף, ולא יודעת כמה מכל אחד יש. אני רק יודעת שבאלכסון של D יש אפסים ואו אחדים ואו מינוס אחדים. זהו. טוב, עכשיו אנחנו יודעים שאם A ו-B דומות, אז AK ו-BK דומות. לכן, אם A דומה ל-D, נקבל ש-A בריבוע דומה ל-D בריבוע. למה אנחנו רוצים A בריבוע ו-D בריבוע? כי זה מה שיש לנו כאן. אז מה אנחנו יכולים להגיד עכשיו על D בריבוע? D בריבוע, יש את הערכים עצמיים של D בריבוע, או של A בריבוע. מי הם? האיברים ב-D בריבוע זה לקחת את איברי האלכסון של D ולעלות בריבוע. ולכן אנחנו מקבלים 0 בריבוע, 1 בריבוע, מינוס 1 בריבוע, סך הכל במטריצה D בריבוע, באלכסון, מה יהיה? אפסים ואו אחדים. עכשיו בואו נראה. D בריבוע אלכסונית, ולכן הדרגה של D שווה לדרגה של D בריבוע. תחשבו, למה זה נכון? כי זה שווה למספר האיברים השונים מ-0 באלכסון. יש לנו מטריצה אלכסונית. כל איבר באלכסון של D שהוא שווה ל-0, מאפס אוטומטית את כל השורה. ולכן מהי הדרגה? כמספר האיברים השונים מ-0 באלכסון של D. אבל רגע, מי הם המספרים האלה? הם שווים ל-1, מי ששונה מ-0 חייב להיות 1, כי ב-D בריבוע יש רק 0 ו-1. אתה לא 0, אתה 1. ולכן, אם אני רוצה לדעת מה הדרגה של D בריבוע, אני צריכה, או הדרגה של D, אני צריכה לסכום את האחדים. כלומר, אני צריכה לחשב את היקבע של D. לספור את האחדים, או לחשב את הדרגה, זה אותו דבר. ולכן, מאחר ולמטריצות דומות יש אותה יקבע, וגם אותה דרגה, אנחנו נקבל. שימו לב. הדרגה של A שווה לדרגה של D, כי A ו-D דומות. אבל הדרגה של D שווה לדרגה של D בריבוע. מספר האיברים השונים מ-0 ב-D שווה למספר האיברים השונים מ-0 ב-D בריבוע. ולכן RD בריבוע ו-RD שווים. אבל רגע, RD בריבוע זה טרייס D בריבוע, כי לספור את האחדים ב-D בריבוע זה כמו לספור את האחדים והמינוס אחדים ב-D. אבל D בריבוע ו-A בריבוע דומות, ולכן טרייס של D בריבוע שווה לטרייס A. התחלנו עם RA וסיימנו עם טרייס של A בריבוע, ולכן קיבלנו שהטענה נכונה. עוברים לסעיף ג', אותם נתונים. מה אומר סעיף ג'? אם הערכים העצמיים של A זהים לערכים העצמיים של A בריבוע, אז A שווה ל-A בריבוע. ל-A ול-A בריבוע אותם ערכים עצמיים. האם זה אומר ש-A שווה ל-A בריבוע? באופן כללי, כנראה שלא. אבל שימו לב שכאן כתוב ש-A לחסינה. בואו נראה מה מקבלים פה. נתחיל בניתוח הנתונים. אני יודעת ש-A לחסינה, ולכן קיימות P הפיכה ו-D אלכסונית, כך ש P מינוס 1 AP שווה ל-D. עכשיו, מדברים איתי על A בריבוע. בואו נראה מה יוצא פה. D בריבוע, זה יהיה P מינוס 1 AP, כפול P מינוס 1 AP. זוכרים? ה-P מצטמצם, מקבלים P מינוס 1 A בריבוע P. עכשיו, שימו לב. אני יודעת שהערכים העצמיים של A זהים לערכים העצמיים של A בריבוע, ולכן נובע ש-D שווה ל-D בריבוע. למה? מה יש ב-D? את הערכים העצמיים של A. כן, דומות. מה יש ב-D בריבוע? את הערכים העצמיים של A בריבוע, כי היא דומה ל-D בריבוע. רגע, אבל זה אותם ערכים עצמיים, ולכן האלכסון של D שווה לאלכסון של D בריבוע. מחוץ לאלכסון, לבטח אותו דבר, כי זו מטריצה אלכסונית, ולכן קיבלנו ש-D שווה ל-D בריבוע. הערכים העצמיים מופיעים באלכסון, ול-A ול-A בריבוע, אותם ערכים עצמיים, לכן ל-D ול-D בריבוע, אותו אברי אלכסון, כלומר המטריצות שוות. שוב, כל זה בהנחה שסידרנו אותם באותו הסדר, במטריצה D ו-D בריבוע. עכשיו, קיבלנו P מינוס 1 AP שווה ל-D, אבל D שווה ל-D בריבוע, ולכן P מינוס 1 A בריבוע P זה D בריבוע.
d בריבוע זה p מינוס 1, a בריבוע p, נציב כאן. נסתכל על ההתחלה ועל הסוף, נקבל p מינוס 1 ap שווה ל-p מינוס 1 a בריבוע p. מה נשאר לנו לעשות? נכון. לכפול ב-p מצד אחד, לכפול ב-p מינוס 1 בצד השני, מימין, וה-p מצטמצמים ונשארים עם זה ש-a שווה ל-a בריבוע, בדיוק כמו שכתוב למעלה. ושימו לב כמה היה חשוב הנתון שהמטריצות לחסינות, אחרת לא היינו מצליחים להגיע לפה. והגענו לתרגיל 3. יש לנו ככה, a מטריצה מסדר n על n, אנחנו יודעים ש-n גדול שווה מ-3, אנחנו גם יודעים שהעקבה של a היא 0 והדרגה של a היא 2. מה אנחנו רוצים לעשות עם הנתונים האלה? להוכיח בסעיף הראשון שאם כל הערכים העצמיים של a ממשיים, אז a בחזקת n ו-a בחזקת n מינוס 2 תלויות לינארית מעל r. זוכרים מה זה אומר? שיהיה איזשהו סקלר, שאם נכפול בו את האחת, נקבל את השנייה. והסקלר הזה חייב להיות ממשי. למה? כי התלות הלינארית היא מעל r. בואו נראה איך עושים את זה. בואו ננתח את הנתונים. נשים לב ש-a לא הפיכה, n גדול שווה 3 והדרגה היא 2. לכן בוודאות המטריצה לא הפיכה. מה זה אומר? 0 ערך עצמי. יודעים דרגה, יודעים ריבוי גיאומטרי, ולכן הריבוי הגיאומטרי זה n פחות הדרגה, כלומר n מינוס 2, הדרגה נתונה. אבל הפולינום האופייני הוא ממעלה n, זה אומר שיש לנו עוד שני ערכים עצמיים ב-r. למה ב-r? כי נתון שהערכים העצמיים ממשיים, לכן למדה 1, למדה 2 ב-r. אלה הערכים הנותרים. מה אנחנו יודעים עכשיו? שסכום כל הערכים העצמיים שווה לעקבה שנתונה לנו. בואו נכתוב את זה. לכן נקבל טרייס a שווה 0 נתון, זה n מינוס 2 פעמים 0 ועוד למדה 1 ועוד למדה 2. סכומם של שני הערכים העצמיים הנותרים הוא 0, ולכן למדה 2 שווה למינוס למדה 1. זהו. עכשיו יש לנו את כל הערכים העצמיים, בואו נבנה פולינום אופייני. אז מה יהיה הפולינום האופייני? יש לנו 0 מופיע n מינוס 2 פעמים, לכן זה למדה n מינוס 2, כפול למדה פחות למדה 1, כפול למדה מינוס מינוס למדה 1, שזה פלוס למדה 1. זוכרים? הערך העצמי למדה 2 הוא מינוס למדה 1. בואו נפתח סוגריים, נוסחת הכפל המקוצר השלישית, ומקבלים למדה בחזקת n מינוס 2 כפול למדה בריבוע מינוס למדה 1 בריבוע. שימו לב, זה מספר למדה 1 בריבוע, זה הערך העצמי הנוסף שמופיע כאן. עכשיו, במה נשתמש? נכון, במשפט קיילי-המילטון. אנחנו מציבים פנימה את a, מקבלים 0, ולכן נציב כאן את a ונקבל a בחזקת n מינוס 2 כפול a בריבוע מינוס למדה 1 בריבוע i שווה 0. בואו נפתח סוגריים ונקבל ש-an פחות למדה 1 בריבוע, an מינוס 2 שווה 0, נעביר אגפים ונקבל ש-an שווה לאיזשהו סקלר כפול an מינוס 2. מי זה הסקלר הזה? זה למדה 1 בריבוע, אבל למדה 1 שייך ל-r, לכן הסקלר נמצא ב-r, וקיבלנו ש-an היא כפולה בסקלר של an מינוס 2, ולכן המטריצות a בחזקת n כפול ו-an מינוס 2 תלויות לינארית מעל r, כי הסקלר הוא ממשי. אתה שואל, מה קורה אם למדה 1 שווה ל-0? שימו לב. 0 מופיע בוודאות בריבוי גיאומטרי n מינוס 2. עכשיו, שני הערכים העצמיים הנותרים, קראנו להם למדה 1 ולמדה 2. אם למדה 1 היה 0, אוטומטית גם למדה 2 שווה 0. מה זה משנה כאן? בואו נבדוק. אנחנו מקבלים עם כך ש0 הוא ערך עצמי יחיד. לכן הפולינום האופייני יוצא לנו, תציבו כאן, 0, תקבלו שהפולינום האופייני הוא למדה בחזקת n. תציבו פה, תקבלו פולינום אופייני, למדה בחזקת n. ולכן a בחזקת n שווה ל-0 לפי קיילי-המילטון. אז מי המטריצות שצריכות להיות תלויות לינארית? 0 ו-a בחזקת n מינוס 2. טוב, כל קבוצה שמכילה את ה-0 תלויה לינארית. אז במקרה ולמדה 1 שווה 0, הטענה עדיין נכונה. אז לא היה צריך להבחין במקרה המיוחד, אבל יפה ששאלת. ואנחנו עוברים עכשיו
לסעיף ב'. בסעיף ב', אותם נתונים כמו קודם, n גדול שווה 3, הדרגה 2, היקבע 0. הפעם אומרים לי, הוכיחו כי אם ל-a יש ערך עצמי לא ממשי, עדיין an ו-an מינוס 2 תלויות לינארית מעל r. נעשה בדיוק את אותו ניתוח, רק ניקח בחשבון שהפעם הערכים העצמיים הם לא ב-r, הנוספים חוץ מ-0. אז הנה, לפי סעיף א' אנחנו כבר יודעים ש-0 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי n-2. עכשיו, הערכים עצמיים הנוספים, למדה 1 ולמדה 2, הפעם כתוב שהם לא ממשיים, ולכן הם ב-C. טוב, אנחנו יודעים שהיא ממשית, לכן הפולינום האופייני ממשי, ולכן מה אנחנו יודעים? ערך עצמי לא ממשי, מי יהיה הנוסף? נכון, הצמוד. אז קיבלנו שלמדה 2 שווה ללמדה 1 צמוד. ערכים עצמיים לא ממשיים לפולינום ממשי באים בזוגות. עכשיו בואו נשתמש ביקבע כדי לגלות מה הקשר בין למדה 1 ללמדה 1 צמוד. היקבע היא 0, לכן n-2 פעמים 0 ועוד למדה 1 ועוד הערך העצמי הנוסף שהוא למדה 1 צמוד שווה 0. רגע, מה כתוב כאן? כתוב כאן שלמדה 1 הוא מינוס למדה 1 צמוד. מתי מספר לא ממשי שווה למינוס הצמוד שלו? זוכרים מה זה אומר על המספר? וואו, אנחנו ממש חוזרים לשיעורים הראשונים של הסמסטר. כן, זה אומר שלמדה 1 מדומה טהור, כלומר הוא מהצורה bi. כשמי זה b? מספר ממשי. מדומה טהור bi. עכשיו בואו נבנה את הפולינום האופייני שלנו. f למדה שווה n-2 פעמים 0, לכן זה למדה n-2, למדה פחות bi, למדה ועוד bi, מספר והצמוד. שוב נשתמש בנוסחת הכפל המקוצר ונקבל שזה שווה ללמדה בחזקת n-2, למדה בריבוע פלוס b בריבוע. ו-b מספר ממשי. שוב נשתמש בקיילי המילטון ונציב ונקבל 0. a בחזקת n-2 כפול a בריבוע ועוד b בריבוע i שווה 0. נפתח סוגריים, נקבל 0, נעביר אגפים ונקבל ש-a בחזקת n שווה למינוס b בריבוע an-2. רגע, b ממשי, מינוס b בריבוע ממשי, ולכן קיבלנו שעבור הסקלר מינוס b בריבוע הממשי, המטריצות an ו-an-2 תלויות לינארית מעל r, כי הסקלר הוא ממשי. זהו חברים, זה היה התרגיל האחרון. כמה נחמד לסיים את כל הקורס שלנו בתרגיל עם ערכים עצמיים, לחסון קיילי המילטון וקשר לפרק הראשון של הסמסטר. סגרנו מעגל. זהו חברים, סיימנו. אני ממש מתרגשת, מקווה שגם אתם. עברנו דרך מאוד ארוכה ביחד, מאוד מקווה שלמדתם ולא פחות שנהנתם. אז תודה רבה לחברים המצוירים שלנו שעזרו לי להעביר לכם את כל המסר ואת המידע ואת החומר שרציתי להעביר. פה אנחנו מסיימים. תודה רבה ולהתראות.